שידור חדיש. עם יובל גנור. שעתיים עם השירים של שנות ה-80. ב-88 FM. אז זו התוכנית האחרונה של דיבור חדיש בהגשתי, אחרי יותר מ-16 שנים. אני רוצה קודם כל להודות לטכנאי בני לזרוביץ', לקובי מנורה שעבר פה מאוד קשה, במיוחד ללירן חג'אג' שסייעה המון בהפקת השידור הזה. את הרעיון לרצועת שידור שבה היו רק שירים משנות ה-80 הצעתי למנהל 88 FM יואב גינאי בשנת 2006. עד אז שידורי השבת של 88 כללו מוזיקה משנות ה-60 וה-70, ממקום קטן יחסית לשנות ה-80, שעדיין לא נחשבו נוסטלגיות. זוכרים? 60, 70, 88. אז כך נשמע הפרומו לתוכנית הראשונה ששודרה ב-27 במאי 2006. פעם, בימים של מייקל ג'קסון היו פנים מאור ולא מפלסטיק. כשמדונה הייתה סתם נערה חומרנית. ללהקה עם סולן שעושה דרג קראו מועדון תרבות והפצ'ו בויז היו נערי חנות חיות השעשועים. פעם, בשנות ה-80, הייתה גם הרבה מוזיקה טובה. שעתיים עם השירים של שנות ה-80, תוכנית חדשה עם יובל גנור, בכל שבת, ב-9 בערב, רק ב-88 FM. מפה לשם דיבור חדיש היא התוכנית הכי ותיקה ב-88. רגע, זה היה אמור להיות... השידור הזה הוא גם השידור האחרון שלי בקול ישראל, ולכן אני ארשה לעצמי כמה משפטים אישיים. הגעתי לרדיו לפני 27 שנים, כי אני יודע, לא רואים עליי. הייתי בחור צעיר, שבועיים אחרי השחרור מצה"ל, והגעתי הישר אל האולפנים המיתולוגיים במגרש הרוסים, ברחוב הלני המלכה בירושלים. מי שפתחה לי את הדלת לרדיו הייתה ליאורה גושן, ועל כך תמיד אהיה אסיר תודה לה. והמתחם היפהפה הזה של קול ישראל היה, ונשאר כל השנים, המקום שבו תמיד הרגשתי הכי בבית. הייתי שם באולפן בהלני כשרבי נרצח, שידרתי כמעט בכל הרשתות, בחלקן אפילו עם הריש של פעם, רשת א', רשת ב', רשת ג', רשת כל המוזיקה, ואפילו הרשת לקליטת עלייה, וכמובן 88, וגם ניהלתי שתיים מהם. אז אחרי 27 שנים הגיע הזמן להמשיך הלאה, תם פרק, מתחיל פרק חדש. תודה לכל מי שהגיע לפה היום. ולמי שלאורך השנים אנחנו עוד נשתמע להתראות. Cause your friends don't dance, and if they don't dance, well, they're no friends of mine. I say, we can go where we want to, a place where they will never find. And we can act like we come from out of this world, leave the real one far behind. And we can dance.